אז מה קורה חברים? כאן בלק במבה עם ווייט ממבה בסרטון ראשון בערוץ וחדש, והיום בסרטון אני משחק, מראה לכם אותי משחק עם ווייט ממבה, ושזה גם חבר שלי, ושנינו יש ערוצים חדשים, ויש קישור בדקריפים, יש קישור בתיאור לערוץ שלו, שימו לו סאב, הוא אחלה גבר, הוא מצחיק. שנינו הערוצים הולכים להיות מצחיקים רצח, יש אווירה טובה, וכן, אז תהנו מהסרטון ושימו לי סאב בערוץ חדש. יאללה ביי. טומטם העד הזה. הלו ילדון? ילד? לא שומע את הילד המטומטם הזה. אני פה, יא דיסק... הלו, אני פה! מה אמרת? חוצפן, שמעתי את זה. לא מדבר, מה נהיה? ילד טיפש, חצוף. תמה ליד, אני הולך לקחת לו את הלוט. אחי, אני קיבלתי צ'אמפ סגול ואתה לא, מה תגיד? ברבק. ברבק. אחי, נחנקתי. נרדנדק. תחנק. איזה גועל נפש, מה? בחיים לא ראיתי גועל, חזירות. הרגע נחנקת, סתום את הפה! שלא ידבר עוד, שתחנק שוב. תמה ליד. לא! כוס עמק, עוז, כוס רבק. מה קרה, יא בחיוני? לימדת, תודה. מה נבלתי, אחי? אני מחליף נשקים, אחי. כן, תירוצים. תירוצים. אחי, משעמם פה, אני הולך לבוא בו. יש לך פה שוטגן ממש מדהים, כאילו, תראה. ואם אתה רוצה, אני גם יכול להביא לך אותו. אבל קוראים לך יארין, אז לא. זה גועל נפש, תקשיב. אני הולך ללמה, אחי, למרות שאני פול. עד מטומטם. יש לך 5 שניות לבוא איתי? רגע, סבלנות. 5 איפה הפעם? 4 ביטל את הסימון! על הגג! רגע, אני עולה לגג. עכשיו יקבלו, אני סופר עד 5 אם לא. אני רואה את כותב, 5! רגע, אני לא מצליח לעלות! 5! איפה? שם, יא חלום! 5 4 3 2 נתת בשתיים! איזה בעיה! כן, נתת בשתיים! בוא 5 4 3 2 1 לא, יאי, התקנת בחיים, תוכלתנים! אחי, שריפו אותך בגיהנום, אמן. סתום את הפה, אתה מלא רנות חזק בוקס. כמובן במשחק, אחי, למה אנחנו הולכים ללמה? כאילו, אין שום סיבה. צריך בניות? אתה יודע, הסתפרתי, תגיד שהתספורת לי יפה למרות שלא ראית אותה. וואו, מדהים אחי, אצל מי הסתפרת? אצל דוריה, אחי. וואו. דאם! באים לפה, בזיפליין. תהרוג אותה, היא שנייה מתה. למה אתה... חמור. רק אומר לך, כי אני ראיתי אותה נעלמת טוב. כן, אז גם אני, פתאום נעלמה לי. ביי עוז. שמע, איך אתה הכל ישמן? זה סתם טובי, אבל יא. שמע, תראה כמה בניות יש פה, כאילו 30, 100, חברים, 10. אם אתם רואים את הסרטון בצורה מוזרה, זה בגלל שאני ברזולוציה מתוחה. כן, הוא רמאי, הוא כל הזמן עם רזולוציה. גם אתה שמת, תנדור נהדר, אני רגיל. אתה רואה אותה בשביל הסרטון. טוב אחי, כי אמרת לי בטח. שמה שלו. משבר. נשבר. כאילו שמעתי. חבר'ה, אני רץ עם דינוזאור. וואלה, למה לא נשארנו במגה סיטי? זה בזון, כאילו. אתה רוצה לעלות על הדינוזאור שלי, הענק והארוך? לא. יש פה אוטו, מאחוריי נראה לי. זה לא. אני יותר מהיר באוטו שלך, יא פוסי. איך? בוא תראה לי עוקב אותך. ספור עלי שם, אתה כבר שם, אחי. תעשה סלייד. ביי. יא מנאייק. טוב לך.
קפצתי ואז השארתי את הדינוזי שלי מאחורה, תראה אותו, הוא רץ אלינו. איזה סקין יפה יש לי באמת, מכוער כמו שלך. למה יצאתי? שאני חושבת זה סתם לחצתי על ספייס, כאילו, וזה קפץ החוצה. כאילו, אתה מכיר את הדברים האלה שבאים לך אחרי איזה דקה? אתה כזה, מה? למה עשיתי את זה? מה הייתה הסיבה? אנשים עליי? אני מת? הוציאו! טרנים! אבל אתה מבין שהוא בכלל בבוקס? טריירדים, יואו! אתה ארבע קילים! איזה בטח כולם בוטים. טוב אחי. תצפה בסרטון, תראה איזה קרבות בנייה עשיתי להם. רק אתה, אחי, רק אתה. רק אתה לא יודע לבנות, יא טמבל, סתום את הפה. כן, ככה אני אומר לך, בפרצוף. זכור את זה. זוכר את זה, מה תגיד? זוכר, בפרצוף שלך זוכר. גם הצלחתי לעלות על הרכב שלך, מה תגיד? שיורים עלינו, אחי. מאיפה? מהחלון עוז. צוץ יא בנצ'ז. יש, איזה כיף זה. איזה אם גרוע יש לי, אחי? מה זה, אחי? אחי, לוט! אחי, לא ירדתי ירייה, אחי, לא ירדתי ירייה, קיבלתי את כל הלוט. אני חייב לשים סלרפ, בזבזתי מלא... אוי, אני צריך לשים סלרפוט. שמע, מה יש לך? מה, דוכל שבץ? She got to the like a DC דסו. בייבי! דינג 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 דינג. טוב, אין לי באמת מה לעשות, אני יושב פה בבוקס. בוא נרקוד. בוא לבוקס שלי, נעשה מופע ריקודים. בייבי! טעות בכפתור. היי! קבלו את הפיקיקס האלוהי הזה. To the Jane פה בעינם. מה אתה מנסה לעשות? איזה בוט, אני בוכה. קפוץ. אחי, הכל בלאגים, אני לא יכול לראות כלום. אוי! אחי, פעם זוז, נו, יא מניה. אחי, אני לא יודע, שעמם לי. פאן. יריות. זה אגב הכי לא צפוי שראיתי, אחי. קיבלתי גם פול, למה עשיתי את זה, אחי? אני לא. איזה גרוע. אני לא. אתה לא יכול לחכות את ספיידרמן, אתה מבין? היה לי ספיידרמן, אבל לא יודע. לא, אתה לא יכול לחכות אותי, אני ספיידרמן, אח שלי. אם אתה ספיידרמן, אז אנחנו אבודים. לגמרי, כאילו, אבודים. איזה גולם, תקשיב, לא ראיתי דבר כזה. רציני, לא צוחק, אם אתה ספיידרמן, וואו, אחי. אני רואה פושע, אני הופך להיות איתו, אתה מבין. עליי? תמות. בית? אחי, הרמתי אותך פעמיים ואתה לא מביא לי לוט. איזה חייב, תקשיב. טוב, אני אשים סלרפ, גם ככה... לא, פאק, אני לא עושים. גם ככה הם ימימי. יש לו מדבר. אמבה. גוצ'יטה טורזה like a picky פאקבו. בייבי, טיק טיק דינג דינג דינג. תביני בחושר, קבלו בחושר. קבלו. אותי. מה הוא עושה פה? זה שלך? זה דיני, אתה תיגע בדיני, אני ארבץ לך. לגעתי. הוא גנב לי את דיני! ביי חבר. ביי. דיני! קבל בלו. פספסתי. אחי, הוא קופץ את זה, תראה, תראה אחי, לא? אחי, הוא קופץ את זה.
קצת תנופה, דיני, קצת תנופה. וואו! איזה גאון אני. קצת תנופה, דיני, קצת תנופה. קצת תנופה. אנשים נלחמים בפורטנייט, מה הם עושים? וואו! קפצתי 2, אחי! שוב, קפץ. יואו! שים עוד אחד, שים עוד אחד. עזוב עוד אחד, אני הולך לקרבות, אחי, די, משעמם לי. משעמם לי לצפוע בדינוזאור, אחי. קופץ 2 בלוקים. יש לך 5, 4, 3, רגע, הוא לא רץ. 2. מבטיח לך, הוא לא רץ. לא, יבניק. למה זה לא עושה ווילי? דאם. ווילי, טורורורו. אתה עולה בכיוון הלזון. יורים עליי עוד. אבל אתה לא שומע את היורים? ממבה, יורים עליי. אבל יש גם יריות מהבניין הזה, אני רוצה... קמיה. כוסמק לא פגעתי באף אחד. אחי, אני בורח, הזון! הזון! טומטם. לא פגעתי באף אחד, למה אני נלחץ, אחי? יש מישהו מאחוריי, רק אומר. תודה שאמרת. ביי. ג'יו, מיום. עליי? שמע, איזה איים מדהים, אני מתה, זה רוקד לי, אני סלר, אני מתה. 127! קמיה 100! ברח! נוק! מה אתה עושה לו קמיה? אני מת. מת! 2 מתו! תהייתי בצ'אט. טוב, יאללה. אין, כזה כוכב, אחי, אני מת. תמות. אני עושה אדיטים בבוקס שלי, מחכה שאני אהיה פול. שמתי לב שתשחק שאתה חצי... מה זה חרא הזה? אני שרוף! בן שלי, אמא שלו. אני כולי שרוף, יראה. אחי, לא מפסיקים לראות עליי. אוי, בלבן אמם חתיך. יש כאן רבות. תארוז אותם, נראים בוטים שלכם. 100! מה? מה זה, מה הולך פה, אחי? מה, איפה הם? אוי! כוסי! יש לך סלאפ? אוי! יש לך סלאפ? לא? עוד, אני מת. יא רב בילאל! הצילו! אחי, אני יושב בבוקס הכי בנויה טוב בארץ. עוד, אתה לא בזון, אחי, תתקדם. וואו! איזה קרק? מזל היה לי. לא, איך גנבו לי את הקיל. מה אכפת לי מהקיל שלך, אחי? מת קיט. שיט, אני מת. זה עולם משחק. יש פה מישהו לקח רכב. אוקיי, הם נסו, אני ברחתי. ביצ'ז! אני לוקח פה את הלוט. אחי, תראה איפה הזון, אחי. יש לי ספיידרמן, אני אגיע, לקחתי עכשיו גם... וואו! כמה מזל יש לי פעמיים ברצף! מה יש לך? מה מזל? לא הבנתי. נכון יש לה הגייזרים האלה? אחי, אתה מדבר אליי ברוסית. את זה, ירינים כאלה, גאים? לא, גייזרים. למה אני שומע את זה? ירינים, גייזים. גייז. לא מדבר. אחי, אני מת לזון. אתה חי, תגיד לי את זה. אחי, תראה את הזון איפה... תראה כמה HP אני, אחי. תראה את הזון הבא, יא מטורף. בואו, צ'גים. שישיית קולה, חבר'ה, שישיית קולה. מה נשים שישיית קולה הזאת? 5 4 3 2 לא, ניסיתי ככה בספיידרמן. שמע, איזה קומני, פגעתי בו רק 21, ירדתי איזה מחסנית. אוי, אז ביי. יורים עליי מכאן עוז. עוז, עדיין. אני בדרך? הוא סולו. פתח לאדיט! אני פתחתי, מה תגיד? יורים עליו גם... מאחורינו מישהו עם ספיידרמן. יש לך ספיידרמן? לצערי. זוז, יאללה, לך לצד שמאל. כן, הוא פגע בי! איזה כיף, אחי! מה, אתה רכב? אתה לא יודע להתחבות? ביי, אחי. סקנדי פאפה. פרצתי? אני לא עליי? איתך, אני לא איתך. קרק?
אני לא איתך! לבן? אני מתה? מת! למה אתה אומר מת? אחי, מה אתה בת? אחי, תביא לי קצת לוט, אחי, אני הורדתי לו את כל ה-HP. יש כאן מדמיס, תקח אותה. אל תיגע לי בסטרפ, אני אראה לך בוקס. רציתי. יש! מה? מה? אחי! נודר סוקרת! צ'רלי המלכה, צ'רלי מלכה! שימו סלב ביניי. חשבתי בהתחלה שהיא... כן. חבר'ה! שימו סלב ביניי. אני... יא אחי.